That's thanks those things. ופנקס מצאתי כתובת רשומה על דף ישן, שם רחוב, מספר וקידומת, היכרות שהייתה לי פעם. לתומי חייקתי אליה, מישהו ענה מנומנה, כן אמר, שמעתי עליה, אך מזמן היא לא גרה כאן. אז לאן היא הלכה, רק הרוח תדע, ומה היא כלא הייתה. ובלילה סתיווי שוב חושב לעצמי, איפה, איפה היא עכשיו? נראית קצת אחרת, נשואה עם שני ילדים, לך תדע על מה היא חושבת שתולה את הבגדים. אז לאן היא הלכה, רק הרוח תדע, לא אדע איך לחפש. עם כל זאת, כל עוד יש ירח, יום אחד אנו ניפגש. אז לאן היא הלכה, רק הרוח תדע, ומה היא כלא הייתה. ובלילה סתיווי חושב לעצמי, איפה, איפה היא עכשיו? איפה, איפה היא עכשיו? איפה, איפה היא עכשיו? You've been nice. האיש והכובע.